כולנו מתאגדים ומתאגדים, לא מתייחדים, בוחרים בחיים, אשכנזים, ספרדים, ליטאים וחסידים, את גודל השעה כולנו מבינים, צבא וחרדי, זה בלתי אפשרי, הצבא כור ההיתוך הציוני, בספוק גדולי ידו ייהרג בל יעבור, התורה והמצוות לעולם ועד נשמור. לא, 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 לא מתייחסים, לא למכסות, לא ליעדים, כן, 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 ביחד מתאחדים, שמה יתלוהי, אנחנו צועקים. לא, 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 לא מתייחסים, על אף יהודי, לא מוותרים, כן, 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 אנו מכריזים, אם קיבלת צו לפתחך אנו עומדים. בחור יקר, אם קיבלת צו, חייג עכשיו, 02-579-5252 הרומאים היוונים המשכילים הציונים אותנו כבר ניסו מהפוירה לנתק, הם כשלו ונפלו מההיסטוריה נשכחו ואנחנו את הפוירה המשכנו לחזק. צבא וחרדי זה בלתי אפשרי, הצבא כור ההיתוך הציוני, בספוק גדולי ידו ייהרג בל יעבור, התורה והמצוות לעולם ועד נשמור. לא, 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 לא מתייחסים, לא למכסות, לא ליעדים, כן, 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 ביחד מתאחדים, שמה יתלוהי, אנחנו צועקים. לא, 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 לא מתייחסים, על אף יהודי, לא מוותרים, כן, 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 אנו מכריזים, אם קיבלת צו לפתחך אנו עומדים. בחור יקר, אם קיבלת צו, חייג עכשיו, 02-579-5252 02-579-5252 צבא וחרדי זה בלתי אפשרי, הצבא כור ההיתוך הציוני, בספוק גדולי ידו ייהרג בל יעבור, התורה והמצוות לעולם ועד נשמור. כולנו מתאגדים ומתאגדים, לא מתייחדים, בוחרים בחיים, אשכנזים, ספרדים, ליטאים וחסידים, את גודל השעה כולנו מבינים, צבא וחרדי זה בלתי אפשרי, הצבא כור ההיתוך הציוני, בספוק גדולי ידו ייהרג בל יעבור, התורה והמצוות לעולם ועד נשמור. לא, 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 לא מתייחסים, לא למכסות, לא ליעדים, כן, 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 ביחד מתאחדים, שמה יתלוהי, אנחנו צועקים. לא, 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 לא מתייחסים, על אף יהודי, לא מוותרים, כן, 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 אנו מכריזים, אם קיבלת צו לפתחך אנו עומדים. בחור יקר, אם קיבלת צו, חייג עכשיו, 02-579-5252 02-579-5252 הרומאים היוונים המשכילים הציונים אותנו